רבותיי, איך אנחנו לא נפתח את העיניים שלנו? תראו, מה קורה איתנו? איפה הגשם שלנו? במקום גשם קיבלנו רוחות ואש. תגידו לי, דם ואש ותמרות עשן. זה לא יכול להיות. סתם זה קורה. זה בגלל לאהוב? לא, זה בגללנו, אבל השמים אנחנו. חס בשלום, יש בעולם יש של כפירה, יש של מתירנות, יש של זימה וניוף. מה יהיה? צריכים לכבות את זה. כל אחד צריך לעצור לעשות. בוא הנה, בשלי השער הגדול הזה, אני השם. אני, כל אחד יגיד לעצמו, אל תסתכל מישהו אחר. אני. חפש אצלך איפה אתה לא בסדר, איפה אני יכול לתקן. אברהם אבינו, כשהולך לחנך את הבן שלו, הוא לא נותן את זה בידיים של אף אחד. ואתם לפעמים אנשים עושים חשבונות, אתם לא מבינים איזה חשבון, אני אספר לכם משהו. תראו עד איפה זה מגיע, על איזה שטויות לפעמים אדם יכול לקחת שיקולים זרים עד איכן. אמא של אשתי, עליה השלום, נפטרה לפני שנים, אז היא הייתה אישה צדקת, ממש אישה צדקת. תראו לעצמכם שמי שלקח אותה בתור אישה זניה גדול הדור, הרב בנימין יהושע זילבר, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אחד מגדולי הדור. אז היא נפטרה. הייתה לה אחות, שגם היא נפטרה לפני כמה שנים, אחריה היא נפטרה. ויום אחד מתקשרת לאשתי, בדל לחיים טובים, מדברת בטלפון, והיא מספרת לה, הדודה הזאת, אחות של האמא, מספרת לה שכמה היא מקנה באמא שלך. אני מקנה באמא שלך, כביכול באחותי. אמר לו, מה את מקנה בה? אמר לה, תראי, אני גרה בגבעתיים. כבר הרבה שנים, מאז שעלינו לארץ, ביחד, אני ואחותך. שתינו הגענו לפה יראות שמיים. אני הלכתי לגבעתיים, והיא הלכה למקום אחר, וכשאני פה, חרדים, אני ובעלי, שלחתי את הבנים שלי, את הבנות שלי, ללמוד בבית ספר חילוני, כי זה היה יותר קרוב מבית ספר דתי. תשמעו את השיקול, זה היה יותר רחוק. הילדים של החילונים לא שומרים שבת, לא שומרים חגים, לא שומרים כלום, לא דת ולא דין. היא אומרת, היא בוכה, היא אומרת, אני לא יודעת אם יגידו עליי קדיש בכלל. אומרת, איך הייתי כזאת טיפשה, שזה היה השיקול שלי מרחק? תראי כמה המרחק שלי ביני לבין ילדיי היום. תראי כמה הם לא מסתכלים עליי, אלא הם ערך אליי. מרחק מבית ספר? זה השיקול שלך? מרחק? מה יהיה? מה הוא יאכל? מה הוא ישתה? יהיה לו כסף? לא יהיה לו כסף? זה באמת ייתן לו כסף שהוא ילמד בסינגלובסקי? זה יהיה לו כסף? יעני כל מי שילמד בסינגלובסקי עכשיו יש לו חבילות בכיס. אולי חבילות של טוטים יש לו בפנים. מה יש לו שם? מה יש לו שם? קדחת. למה זה משנה? באיזה באמת איזה בית ספר למדת? באמת אם יש לך את זה או יש לך את זה? מי שיש לו עכשיו בגרות, אז באמת יש לו עבודה? מה? יש אנשים מקבלים, תקשיבו למילים, הם מקבלים פרוטקציה והם עובדים בזבל בעירייה. פרוטקציה, הוא הגיע לעבוד בזבל. זה פרוטקציה, כי שם מקבלים חבילות. אתה עובד 3-4 שעות ביום, 7, 8, 9, 10, תלוי כמה אתה קרוב לראש העיר. עוד יותר, 12, 14, תלוי לפי העניין. זה מלבד מה שאתה מוצא בזבל, את הערימות של כסף שאתה עוד מוכר כל מיני דברים. זה עוד בונוסים. אתם מבינים על מה אני מדבר? והוא בא, יש לי בגרות, אני עובד באופסה. איזה יופי. מה מעניין אם הזבל קיבל אותך? הזבל קיבל אותך, אח שלי? מלבולי מוח, חברים. מי שנגזר לו שיהיה לו פרנסה, יהיה לו פרנסה. מי שתולה את הפרנסה שלו בדברים צדדיים מבלבל את המוח. שטויות. אנחנו הפוך מאברהם אבינו. אתם יודעים, אברהם אבינו, ויאמר אברהם אל עבדו, זה כאן בתואם אשר בכל אשר לו. שים לידך תחת ירחי והשביעך באדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ אשר לא תיקח אישה מבניות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו. כי אם אל ארצי ומולדתי תלך ולקחת אישה לבני משם. שמעתם? אברהם אבינו עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו. אליעזר יש לו את המפתחות של כל האוצרות של אברהם אבינו. הוא נותן לו את זה בעיניים עצומות, הוא אף פעם לא השביע אותו על זה, הוא סומך עליו, אתה צדיק. שהוא מגיע רבותיי למציאות של הבן שלו הולך להתחתן, סטופ. בוא תשבע. מה לי שבע? מה, אתה לא מאמין בי? כל המפתחות של האוצרות שלך, יש לי מיגו. אמיגו, מיגו, אין לי מיגו ואין לי כלום. יש לי מציאות אחת. ברוחניות לא מאמין לאף אחד. שבוע אני רוצה. אצלנו זה עובד הפוך. ברוחניות מאמינים לכולם, יש לו זקן. מגיעים לגשמיות,
רוצה הלוואה? שווה, יש לך עדים, ערבים, תביא את קלינטון שיחתום, תביא את זה. הוא רוצה את ראש הממשלה, הוא רוצה. לא, זה לא פשוט, אני אשאל את אשתי, חכה, אני אשאל את אמא שלי. תראה, אבא שלי נפטר, אני אשאל אותו, הוא בקבר, אני הולך לבדוק. שזה מגיע לכסף, כמה בדיקה וכמה חקירה, ואחרי הבדיקות הוא עדיין חושד. אחרי שבדק שהכל בסדר, כולם אומרים, שמע, בן אדם נאמן, הכל בסדר, ועדיין הוא לא ישן בלילה. הוא יחזיר לי, הוא לא יחזיר לי, הוא לקח לי. כסף! כשמגיעים לתורה, אנחנו מאוד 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 מאמינים, הכל בסדר. נראה בחור טוב. נראה בחור טוב, הכל בסדר. עולם הפוך ראיתי.